שלום לכולם. קודם כל, תקשורת בין אישית. אני אוסיף מילה אחת, תקשורת בין אישית יעילה. מה ההבדל בין תקשורת בין אישית לבין תקשורת בין אישית יעילה? יעילה זאת אומרת שבעזרת המסרים שאנחנו מעבירים ואנחנו מקבלים, אנחנו נגיע לתוצאות. ואיך נעשה, ומאיפה זה בא, ואיך זה בא לידי ביטוי, אנחנו בשעה הקרובה נעבור את זה ביחד. ודבר נוסף, אני לא אוהב את המילה להרצות, אני לא באתי להרצות, אני באתי לספר לכם סיפור על איך אפשר באמת לתקשר בצורה טובה יותר, יעילה יותר. וכשאני אומר תקשורת בין אישית, זה גם תקשורת בין אישית בינינו לבין עצמנו. אנחנו כל הזמן מתקשרים, כל הזמן מתקשרים. אין מצב שאנחנו לא מתקשרים. גם כשאנחנו ישנים, אנחנו מתקשרים עם עצמנו, בתוך עצמנו, ואנחנו נבין איך המוח שלנו עובד, ואיך אנחנו באמת יכולים לרתום את הכלי הזה הנפלא שנקרא המוח האנושי, שזה גם אחת ההרצאות שאני מרצה, זה על נפלאות המוח האנושי. איך באמת אנחנו נרתום את הכלי הזה כדי לקבל תוצאות טובות. ובכן, אני מאסטר NLP, NLP זה Neuro-Linguistic Programming, זה ניתוב לשוני פיזיולוגי, ובעצם זה כלי אימוני וכלי חזק, והוא מתפתח ב-40 שנה האחרונות, ויש מכללות היום בארץ וכמעט בכל מקום, איך באמת לעשות שינויים בתוך עצמנו, וגם לעזור לאנשים אחרים לעשות שינוי. עכשיו, השקף הראשון שהיה פה זה בעצם להתחיל מחדש, זה המוטו שלי. אני גם מנהל את המכון הישראלי לקידום הזוגיות, לכן כאן אפילו הסיסמה הזאת של התפתחות אישית כמפתח להצלחה זוגית, אבל זה התפתחות אישית, זה הצלחה לכל דבר, לא משנה למה. כלומר, כל דבר שאנחנו רוצים לעסוק בו או לקדם. ובכן, להתחיל מחדש, אתם מכירים את הביטוי, חיים רק פעם אחת, נכון? מי לא מכיר את זה? כן, למה הכוונה? יעני, תעשה חיים היום, אנחנו חיים רק פעם אחת. אז עובדתית, זה נכון. אנחנו חיים רק פעם אחת, חוץ מאלה שמאמינים בגלגולי חיים, אני לא מתווכח, מה שאני לא יודע, אני לא אומר שזה לא קיים. אבל אני טוען שמתים רק פעם אחת, חיים כל יום מחדש. ולכן, כל יום בעצם זאת התחלה חדשה. כשאנחנו קמים בבוקר, האתמול מת. ומה שיש לנו זה היום ומעכשיו והלאה. ולכן, בכל זמן, בכל גיל אפילו, גם לגמלאים ואנשים ב-80 פלוס, תמיד אפשר לבצע שינויים. ושינויים, אני מתכוון שינויים לטובה כמובן. וזה בעצם מה שאני רוצה לעזור לכם היום, זה לא להעביר לכם את השעה הזאת של אוקיי, בכיף, יהיה נחמד, מעניין, כן, לא, אלא שתצאו מפה עם משהו מוחשי, עם משהו שתוכלו באמת להשתמש בזה, וגם לקדם את התקשורת הבין אישית. ובכן, איך זה נראה לכם, ואיך זה מרגיש לכם להיות פרצופים כאלה? זאת תקשורת, זאת תקשורת. למה לדעתכם הרבה פעמים אנחנו כועסים? מישהו יכול להציע? אגב, יש לי בקשה, זה לטובתכם, תהיו חופשיים, נכון זה מחנה, נכון זה צבא, אבל בדיון הזה אני גם אשמח לשמוע את הדעות שלכם והשתתפות שלכם הפעילה, אוקיי? אז למה הרבה פעמים אנחנו כועסים? מישהו יכול להציע ככה למה אנחנו כועסים? מעצבנים אותנו. נהדר. כן, כמובן, תמיד מעצבנים אותנו, אוכלים לנו, שותים לנו, מזיזים לנו את הגבינה, תמיד מישהו אחר אשם, מזג אוויר, המדינה, הצבא, לא יודע מה. כולם אשמים ומרגיזים אותנו. אז קודם כל, אין מצב שמישהו מרגיז אותנו. אין מצב. יש מצב שאנחנו בוחרים להתרגז. אבל זה, שוב, עניין אחר, יש גם הרצאה על נושא של ניהול הרגשות ומצבי רוח, אבל אנחנו לא ניכנס לזה. הרבה פעמים אנחנו מתרכזים בגלל שפשוט לא מבינים אותנו, או אנחנו מתרכזים על זה שאנחנו לא מבינים את האחר. והרבה פעמים אנחנו גם מרימים את הקול, כי חושבים שאם אנחנו נדבר יותר בקול רם, אז יבינו אותנו יותר. ולא, לא. הרבה פעמים אני שומע שחבר'ה מדברים אחד על יד השני, ממש ככה בטווח של מטר,
וצועקים, אני כאילו בא לשאול למה אתם רבים. לא, הם מדברים ככה. למה? כי זה חוסר ביטחון שאולי לא מבינים אותי. אז אם אני אצעק, אז יבינו אותי. והרי אומרים, אמרו חכמנו שדברי חכמים בנחת ימנו, נכון? אז אנחנו, כמו שאמרתי, אני אדבר היום על ההבדל בין תקשורת בין אישית לתקשורת בין אישית יעילה או למעשה אפקטיבית לשם השגת מטרה. ומה כוחן של מילים להשפיע, להניע, להעצים או ההפך. ואני אתן קצת עליי, אבל לפני זה, לדוגמה, למשל, מה ההבדל בין תקשורת בין אישית לבין תקשורת בין אישית יעילה? ניקח משפט. אתמול סיימנו את ארוחת הערב. קמתי מהשולחן, התיישבתי מול הטלוויזיה, התחלתי לצפות. היא, מכיוון המטבח, צועקת חיים. אתה יכול להוריד את הכלים מהשולחן? אני תוך כדי צפייה אומר, כן, אני יכול. וממשיך לצפות. מה היה פה? הייתה שאלה, הייתה תשובה. האם אני יכול להוריד את הכלים מהשולחן? תשובה, כן, אני יכול. לא, אין פה שום דבר להניע אותי לקום, מתי, למה, כמה. בסדר, אני יכול. עכשיו בואו ניקח משפט כזה, כן? ואני מול הטלוויזיה, והיא אומרת לי, חיים, תהיה נחמד, תקום עכשיו, תוריד את הכלים מהשולחן כדי שאוכל להכניס את זה למדיח, בסדר? מה היה לנו פה? קודם כל, תהיה נחמד, זה הנאה שזה יבוא מהטוב שלי, כלומר שזה לא יהיה בפקודה, כמו בצבא, כמובן מורידים פקודות, אין מה לעשות, ככה זה בנוי, אבל לפחות במערכת הבין אישית שלנו, בלי דווקא זוגית בכלל, אז תהיה נחמד, זה הנאה, ועכשיו, גם עיתוי, מתי? תקום עכשיו. ותוריד מהשולחן, למה? יש גם סיבה, כדי שאוכל להכניס את זה למדיח. בסדר? למה המילה בסדר? מכיוון שאם מכיוון המטבח, אני מול הטלוויזיה, לוודא ששמעתי, ושאכן אני מגיב. זאת אומרת, שבתקשורת בין אישית, אם אנחנו נבין שהאחריות שלנו, אם אנחנו רוצים שיבינו אותנו, האחריות צריכה להיות שלנו על התקשורת שלנו, וגם האחריות שלנו לוודא שאנחנו מבינים את הצד השני, אוקיי? וכאן קצת עליי, אני קודם כל, כמו כל אחד, עברתי את הצבא, אני הייתי מדריך טירונים 9 פעמים טירונות, ועשיתי את המסלולים, למדתי ניהול שיווק בטכניון, למדתי עיתונאות ויחסי ציבור, יחסי אנוש, ובשנים, זאת אומרת, בעשור האחרון, אני באמת התוודעתי, ולמעשה הייתי כמו כל אדם אחר, עצבני, ומאשים את כולם, ומתעצבן, כן, מעצבנים אותי, מה זאת אומרת? בוודאי, אם מישהו חותך אותי בכביש, אז כמובן צריך להזכיר לו את כל שושלת היחסים, אמא שלך, סבתא שלך וכן הלאה, נכון? נורמלי, ככה זה עושים. והיום, בזכות באמת התוודות לתחום של ה-NLP, אני היום לא יודע מה זה להתרגז, אני לא יודע מה זה להיעלב או להיפגע, ואם מישהו היום חותך אותי בכביש, אני אומר, טוב, סע חביבי, אתה ממהר ואתה עדיין ייקח לך זמן להגיע למצב שלי, שאני יכול להסתכלי את השקט הנפשי שלי, ולמעשה גם יכול להבין מישהו אחר. כלומר, במקום לקחת את זה מבחוץ פנימה, אני מוציא את זה ממני והחוצה, להבין איך אנשים חושבים, למה אנשים מתנהגים כמו שמתנהגים, מה מניע אותם, כל הדברים האלה באמת רכשתי בתחום ה-NLP, וזה בעצם אני אומר שהיו לי שני גלגולי חיים. אחד, זה לפני ה-NLP, והגלגול השני זה היום שלשמחתי הגעתי אליו. ואגב, מה שאתם רואים פה קצת ככה תמונות עם האנשים הידועים ומוכרים, אז כמו שאמרתי, בעברי גם למדתי עיתונות ויחסי ציבור, ואני גם, בנוסף לכל מה שאני עוסק, אני היום מנהל את המכון הישראלי לקידום הזוגיות. אני מאמן יחידים, זוגות, קבוצות, איך באמת ליצור ולחוות זוגיות טובה ולאורך זמן. ואני גם כותב ומכסה אירועים דיפלומטיים, ויש מגזין שנקרא דיפלומסי בשפה האנגלית, ואני כותב שם, מגיע לאירועים וגם כותב על האירוע עצמו. אז לכן אני נמצא הרבה, גם אתמול הייתי באירוע מאוד מאוד נחמד. ובכן, אני רוצה
להגיד לכם את המוטו שלי, שאיתו אני אתחיל, אני אזכיר אותו גם באמצע, ובטח ובטח בסוף כדי שתזכרו. החיים בבסיסם, אגב, כתוב פה, בבסיסם, פעם הייתי אומר, החיים בבסיס הם שוטים. אז פתאום הגיע לי הסימון שרגע, אם אני נמצא בבסיס צפאי, אז זה לא מדובר שזה פה. אוקיי, אז בבסיסם הם שוטים, רק מה? אנחנו אלופים בלסבך אותם. אנחנו פשוט אלופים בלסבך את החיים. ואיפה זה קורה? איפה אנחנו מסבכים אותם? איפה? מישהו יכול להגיד? בראש. נכון. הנה, נא להכיר. זה המוח. מוח נעים מאוד, חיילים, חיילים נעים מאוד מוח. וזה המוח, ככה נראה המוח שלנו. ולמעשה אני לא בא להגיד או לספר לכם על התחום האנטומי ואיך בנוי המוח, אלא אני רוצה לדבר על המיינד, מה שנקרא המוח החושב, אוקיי? אז מה יש לנו במוח שלנו מעבר לכל הדברים המניעים אותנו ומה שמתרחש שם? זה מפעל אחד גדול. יש לנו את התשתית לזיהוי תקשורת בין אישית, כן, אישית ובין אישית, תוך אישית, כלומר ככה עובדים העצבים שלנו בהגדלה של מיליוני פעמים, ומה שיש לנו גם זה את התשתית של זיהוי תקשורת, כלומר יש לנו כאן את הראייתי, כן, כלומר את הראייה, את השמיעה, אם מי שלא יודע זה צלילים, ופה יש לנו את החוש הריח, חוש הטעם וכמובן חוש המישוש. אני בטוח שרבים היו מוכנים להיות עכשיו בפוזה כזאת, וגם אני. ואיפה שיושב כל המיינד שלנו, החלק החושב במוח, זה בעצם הוא מחולק לשניים. הוא מחולק למודע וללא מודע, ואנחנו נקבל קצת מושג מה זה נקרא מודע ולמה יש לנו יותר מודע ולא מודע. הלא מודע שלנו זה כמו הארד דיסק במחשב. שם בלא מודע יש לנו את כל הידע ואת כל התחושות ואת כל החוויות, כל מה שסברנו מהרחם ועד היום, וגם כמובן כל מה שלמדנו. ושם, לשם אנחנו פונים כמו למחסן להוציא את הדברים, את המידע שנחוץ לנו באותו רגע לביצוע פעולות או לחשיבה וכו'. עכשיו, דבר אחד צריך להבין, למה זה מחולק לתת מודע או לא מודע? למה אני אומר לא מודע? כי אף אחד עוד לא מיפה איפה בדיוק יושב המודע והלא מודע, ולכן אני משתמש בתחום הלא מודע. ברגע שיש לנו כל כך הרבה ידע וכל כך הרבה, צברנו כל כך הרבה זאת אומרת ניסיונות, לימודים וכו', כל זה, אם אנחנו נחשוב בבת אחת וכל זה יהיה לנו בראש, אנחנו פשוט נשתגע. זה עודף ידע, זה פיצוץ. אגב, המערכת הזאת עובדת כל הזמן. שם אגב יש לנו בלמודה שלנו את כל התוכניות שמפעילות את המערכת שלנו באופן אוטומטי. איזה תוכנות פועלות אצלנו? מישהו יכול להגיע מה זה, להגיד לי מה זה פעולות אוטומטיות בגוף? כמו? אוקיי, אבל מה עושות הפעולות האוטומטיות? איזה פעולות אוטומטיות יש לנו בגוף? נשימה, זרימת הדם, חילופי חומרים, כלומר אלה דברים שהמערכת הזאת מפעילה גם כשאנחנו ישנים וגם כשאנחנו ערים. אנחנו לא מודעים כמה פעמים אנחנו נושמים בדקה. מישהו יכול להגיד לי? אף אחד לא. ולכן יש לנו גם את הזיכרון לטווח קצר, שזה נקרא המודע. למה אני אומר לטווח קצר? זה כמו ה-RAM במחשב, כן? את מה שאנחנו מביאים בעצם לצג, את זה אנחנו לוקחים מתוך כל מה שעצור בתוך ה-hard disk. המודע שלנו הוא אחראי, הוא בעצם המניע, המחליט, הבוחן, מחשב, לומד ומציב מטרות. אני רוצה רק ככה בקצת דמיון, ואני בטוח שכל אחד מאיתנו יכול לדמיין, נכון? יש מישהו שלא יודע לדמיין דברים?
אנחנו גם נבחן את זה עוד מעט, מה זה נקרא לדמיין. הלא מודע שלנו הוא כמו הרגש, הוא כל הזמן עובד, כל הזמן פעיל, כל המחשבות מתרוצצות, כל התוכנות עובדות, מעלים לנו, אם אנחנו חושבים על משהו, אז אנחנו ישר מעלה לנו למה כן ולמה לא, ואנחנו גם נבין איך זה עובד. ולמעשה זה מין מערכת כזאת שכמו מכונית, שאנחנו יושבים במכונית הזאת, נותנים גז אבל לא מחזיקים הגה. לכן המודע שלנו זה ההגה. כלומר, אנחנו על ידי המודע יכולים לשלוט על הלא מודע. ואם אנחנו לא יכולים לשלוט על הלא מודע, אז הלא מודע שולט עלינו. ולכן, כמו שאמרתי, מציב מטרות. עכשיו, הזיכרון לטווח קצר כדי לא להעמיס על המוח, המודע שלנו יכול לזכור בין 7 ל-9 פריטים בו זמנית. כן? יש מישהו שחושב שמכיר לפחות 20 שמות של פירות? אני בטוח, נכון? יש מישהו שמוכן עכשיו למנות שמות של פירות? מישהו? מישהי? קומי רגע, נאמה, באמת. קדימה, רגע, אבל בואו נקשיב לה, בבקשה, אבל ברצף, בבקשה. כן. לא, זהו, אוקיי, היא כבר לוחשת לה. לא, זה לא חוכמה. בכל אופן, זה הממוצע, כי אחר כך זה מגיע הנקודה של... ברגע שאנחנו עושים את ה-A, מה קורה? אנחנו פונים ללא מודע כדי להוציא ממנו אינפורמציה נוספת. ובכן, הלא מודע שלנו, מה יש בלא מודע שלנו? בלא מודע שלנו יש את הדמיון, את הפרשנות. הרי מה זה פרשנות? אנחנו רואים משהו, איזושהי תמונה. 10 אנשים יכולים לראות אותה תמונה, וכל אחד יגיד שרואים משהו אחר. למרות שאנחנו כולנו רואים את אותו הדבר. אז זה הפרשנות, הרגש, הזיכרון, האינטואיציה והמילה החביבה עליי, סיבה. איזה מילה מייצגת את הסיבה? למה? בדיוק, כן? מילה נהדרת, למה? אז כשאותי שואלים למה, אז אני אומר למה מוצאה בהרי האנדים בדרום אמריקה יחד עם עוד חיה חמודה, אלפקה. למה ואלפקה, כן? שתי חיות חמודות. ובכן, ללמה יש משמעות מתי? מתי זה באמת חיובי וטוב? ילדים קטנים ששואלים למה. אמא, למה ולמה ולמה, ואחר כך בסוף מגיע שלב שמאבדים סבלנות. אבל זה שלב של לימוד. כשאנחנו גדולים, אנחנו צריכים סיבות. למה? ומה דורשת המילה למה? כן? או תירוץ או הסבר. איך זה מתחיל? מאיפה זה בא? את עדיין ספרת? כל הכבוד. אז אני בטוח שאת יודעת יותר. בכל אופן, איך זה מתחיל הסיפור עם הזה למה? איך אנחנו בכלל, מאיפה נוצר העניין הזה של צורך בסיבה ובתירוצים? ילד בן קטן, ילד קטן בן שנה, בסלון, קיר לבן, לוקח טוש, עושה איזשהו כזה, כזאת תנועה, וכמובן מסרטט איזשהו קו. רצה אמא וצועקת לו, מה? למה עשית את זה? והוא ילד בן שנה, מה את רוצה שהוא יענה לך? רציתי לצייר גוגן, אבל לא יצא לי, יצא לי פיקאסו, ואני לא אוהב פיקאסו. מה את רוצה מילד בן שנה? אבל מה, כשהוא בן שנתיים, הוא כבר יודע לענות. למה עשית את זה? מה הוא עונה? יפה, מה אומרת לו האמא? ככה? זה לא תשובה. מה לומד הילד? שבשביל להוריד את האמא הנודניקית מהכתפיים שלי, או את המפקד, כן? אז אני צריך לתת סיבה. ואז אנחנו באמת מתחילים להיות אלופים בתירוצים, כן? למה איחרת? למה לא באת? למה חשבת? למה לא חשבת? למה עשית? למה לא עשית? כן? למה אתה בא כל כך מאוחר? כי היו פקקים. כן? למה איחרת? כי הייתי בדיון עם זינה, כן? וכל מיני דברים כאלה. אז תמיד צריך איזושהי סיבה. אגב, אפרופו דיון עם זינה,
אז יש מילה כזאת בעברית מאוד יפה שנקראת אדרבה. איזה מילה יפה? אדרבה. באיזה שפה יש עוד מילה כזאת אדרבה, כן? בכיתה א', או לא, בבית ספר, המורה שואלת את התלמידים, מי יכול להגדיר לי את המילה אדרבה? אז משה לקם ואומר, אני, המורה, אם היו קוראים נחמינה, אני הייתי ממיין אותך. אבל משה קוראים לי זינה. אדרבה. טוב, אז זו מילה כזאת נחמדה. מה יש לנו, מה יש... אגב, אם אתם חושבים מה שאני חושב, אתם פשוט גסים, זה הכל. אז... זה אגב, זה לא סתם אני מספר את זה, לא בשביל להיות נחמד ולספר בדיחות, אלא זה בדיוק להראות לכם איך עובד הדמיון שלנו. אני לא אמרתי פה שום דבר, הדמיון כבר השלים את הכל ואנחנו תכף נבדוק את זה באמת. אז מה עוד יש לנו בלא מודע? את ההרגלים, פעולות, תגובות אוטומטיות. איזה תגובות אוטומטיות למשל אתם מכירים? להתעצבן, להיעלב. מה עוד? זה לא אוטומטי אבל. מה? זה לא אוטומטי. למה? אם הרבה פעמים כשאומרים איזה מילה קופצים, עוד לפני שבכלל שמענו או נכנסנו לנושא, כבר קופצים. אגב, פחד. פחד מהחושך. פחד בחושך, זה תגובה אוטומטית. וזה היא לא רציונלית בכלל. כי מה קורה? הדמיון שלנו מציב לנו כל מיני אפשרויות. והלא מודע שלנו לא אוהב שינויים. באמא שלך תעזוב אותי, טוב לי כמו שככה, אני, זהו. מה עכשיו אני אלא יכול לעשות שינויים וללמוד ולעשות ולהתקדם וללמוד מקצוע או ללמוד איזשהו תואר או משהו כזה או לבצע משימות בכלל. מה, תעזוב אותי, אני אעשה שינוי עכשיו, טוב לי ככה. למה קורה? מכיוון שהלא מודע שלנו רואה את התמונה הגדולה. כלומר, איפה אני ביחס לסיום? כדי שאני אלמד תואר ראשון, אני צריך להקדיש 3 שנים וללמוד, וזה עולה לי כסף, וככה וככה, וזה, בקיצור, ואז אני צריך לעבוד עם מי שאין לו כמובן אמצעים, ואז אני צריך גם להחזיק את עצמי. בקיצור, מפחיד. תחשבו רגע על פאזל, שמקבלים מתנה כזאת של קופסה עם פאזל 1,000 חלקים. רואים ספינה עם מפרשים? ויש 1,000 חלקים. איך אני אקח עכשיו? מה זה 1,000 חלקים? איפה אני, ממה אני מתחיל? כלומר, הלא מודע שלנו רואה את התמונה הגדולה, הוא ישר יוצר התנגדות. המודע שלנו לעומת זאת, הוא שואל איפה אני ביחס להתחלה. אז אם מישהו, אגב, אני מבקש בכל שלב, אם מישהו לא ברור לו משהו ורוצה לשאול או רוצה להגיב, אפשרי, אוקיי? והלא מודע שלנו לא מבדיל בין זמנים. לא מבדיל בין זמנים. איזה 2 ימים, לדעתכם, שבהם אי אפשר לעשות כלום? נכון. לא, אתמול ומחר, נכון. אי אפשר לעשות שום דבר אתמול, וגם אי אפשר לעשות שום דבר מחר. מישהו לא מסכים עם זה? כי ברגע שיגיע המחר, אנחנו יכולים לתכנן את המחר, אנחנו גם יכולים לתכנן בעוד 10 שנים. אבל ברגע שיגיע נקודת הביצוע, זה תמיד יהיה עכשיו. אוקיי? והלא מודע שלנו רואה תמונות. ולכן ללא אין משמעות, ואנחנו נעשה עכשיו ניסיון, ואני מבקש עכשיו מכולם, בשיא הרצינות, לא לחשוב על 352, לא לחשוב. על מה אתם חושבים? מתחכם? בסדר? אוקיי. ובכן, הרי אמרתי לא. ללא אין משמעות, כי ניצבתי לכם בעצם בראש, ניצבתי לכם את ה-352. ולכן גם אל תחשבו עכשיו על שוקולד. לא לחשוב בכלל על שוקולד. כן? נכון? על מה חושבים? שוקולד. לכן הלא הוא באמת אין המשמעות. ולכן ככל שנקפיד, ופה אנחנו באמת מגיעים לנושא של התקשורת הבין אישית, ככל שנקפיד לחשוב ולהעביר לאחרים מה כן, מה כן, חשיבה חיובית במקום מה לא, ככה נשיג יותר מטרות ותוצאות.
אתמול באתי לבת הזוג שלי, ואני אומר לה, בא לך לצאת? אז היא אומרת, כן. בא לך ללכת בסרט? לא, לא בא לי. בא לך למסעדה? לא, לא בא לי. בא לך לרקוד? לא, לא בא לי. אז מה בא לך? מה שבא לך. כן, כאילו, זאת אומרת, מה שבא לך, בסדר. כלומר, אם אנחנו, אם אני לא יודע מה כן, אז כל הלא, אין לו משמעות. אוקיי? אם מישהו חושב שלא הבין או רוצה לשאול או רוצה לתת דוגמה מהחיים שלו, גם בסדר, כי אני אשמח אם אנחנו גם נלמד פה גם מאנשים אחרים בנושא של החשיבה. הלא מודע שלנו לא מבדיל, כן, בין מציאות לדמיון. ועכשיו אנחנו נעשה הוכחה. מי מכם חושב שהוא לא יודע לדמיין? יש מישהו שלא יודע לדמיין? אני לא חושב. ובכן, אם כולנו יודעים לדמיין, אז בואו נעשה תרגיל קטן. בואו נדמיין שעל הברכיים שלנו מונחת צלחת. אוקיי? מי רואה את זה כבר בעיני רוחו? צלחת על הברכיים של להרמיה. ככה בקטנה. יופי, נהדר, יופי. תודה על השיתוף פעולה, כי זה יהיה נחמד. תדמיינו שעל הצלחת הזאת מונח פלח של לימון, ובכוונה לא שמתי צבעים כדי... יש פלח של לימון על הצלחת הזאת, על הברכיים. יש? מי מדמיין פלח לימון? יופי, נהדר. ותדמיינו שאתם עכשיו מושיטים את היד המובילה שלכם, כשאני אומר יד מובילה זה מי ששמאלי או ימני, לא משנה, נניח מי שבצד ימין, לא, אתם לוקחים בשלוש אצבעות בדמיון את הפלח הזה. יש? יש. ואתם מדמיינים שאתם מרימים את הפלח הזה מול העיניים שלכם ובוחנים אותו, את המרקם שלו, את הגרעינים שלו, את הקליפה שלו. יש? מי רואה את זה? ירים יד? יופי, נהדר. עכשיו תדמיינו שאתם נותנים את הביס של החיים שלכם בתוך הלימון הזה, כן? יש? מי מרגיש משהו בפה? אני. נכון? אפילו ראיתי כאלה שעשו ככה. כן, כלומר, מה זה מוכיח? היה פה לימון? לא היה לימון, נכון? יפה. אבל בכל זאת, המוח הגיב כאילו היה פה לימון. כלומר, הלא מודע שלנו הוא לא מבדיל בין מציאות לדמיון. ולכן, אגב, אני רוצה לתת לכם דוגמה ממש מאתמול. כן, אתמול בערב התחבקתי עם אסתי גינסבורג. האם זה דמיון או מציאות? דמיון. נכון, דמיון? אבל הרי בדמיון ומציאות המוח שלי לא מבדיל, ולכן זה באמת היה נכון אתמול. אבל זה, הכנסתי את זה ככה תוך כדי. אתמול באמת היה, היינו בפתיחת תערוכה, והיא הייתה שם גם כן, ועוד אנשים אחרים מוכרים. עכשיו בואו נראה ונבין שהמוח שלנו, המוח שלנו יודע להשמיט דברים ולהשלים דברים. מי מוכן או מוכנה לקרוא את המשפטים האלה? אבל הרים יד, בבקשה, הנה בבקשה. העין רואה את מה שהעין רוצה לראות. בדיוק, זאת אומרת שהעין שלך ראתה בדיוק את מה שהעין שלך רצתה לראות, אבל לא את מה שכתוב. זה לא מה שכתוב. אתה מבין? העין שלך בדיוק. תקרא עוד פעם. עדיין בפעם שנייה אם המוח שלך משמיט את המילה המיותרת. תקרא עוד פעם. העין רואה את, כן, את מה ש... יש פה פעמיים את. אבל זה בדיוק הנקודה שהמוח שלנו יודע לעשות השלמות. או להשלים או להשמיט. הלוגיקה, בלוגיקה שלו, הוא אומר מה, יש פה מילה מיותר, הוא בכלל לא רואה את זה. אז מי שקצת יותר מסתכל, הוא רואה את זה. עכשיו, מה כתוב פה? כן, אז כמובן שאתם כבר יודעים את הטריק, אז פה במקרה זה, זה השלמה. פה הייתה השבטה של המילה, פה יש השלמה. כלומר, A ו-C באמצע כמובן זה B, אבל זה לא B, זה 13. אז תקשורת בין אישית
היא לא רק עם אחרים, אלא תקשורת בין אישית היא גם עם, אנחנו עם עצמנו, אנחנו בתוך הראש שלה, אנחנו כל הזמן מתקשרים. תאמינו לי, אנחנו אלופים בלכתוב תסריט, לביים אותו, לשחק אותו, ולהאמין כאן שזה נכון, ומי מאיתנו לא רב לפחות כמה פעמים עם מישהו אחר בתוך הראש שלו. רבים, ממש רבים. למה? הרי זה, ולכן פה באמת, זה הסיבוך. אנחנו מתחילים לבנות כל מיני, תעשי לי טובה, תשאלי אותו אם, כך או כך. לא, לא נעים לי לשאול אותו. למה? כי הוא יגיד, אנחנו כבר יודעים מה הוא יגיד, אנחנו כבר יודעים מה הוא יענה, אבל לכן לא כדאי, ואנחנו מפסידים הרבה. אנחנו מפסידים הרבה בזה שאנחנו לא נותנים לאנשים אחרים פשוט לשאול שאלות נקיות, לקבל תשובות נקיות. וכי למשל, אם אני חושב שמישהו אחר יענה כך או אחרת, הרבה פעמים זה לא באמת המציאות. ופה תלמדו לסמוך על האינטליגנציה של האנשים אחרים. תשאלו שאלה, תנו להם לענות, אל תענו במקומם, אוקיי? תקשורת בין אישית היא לא רק מילים. איזה סוגי תקשורת אתם מכירים, חוץ ממילים? סליחה? כלומר, שפת גוף, נכון, מה עוד? מגע? יש? מגע זה גם תקשורת. אם אני בא ואני נוגע למישהו ככה בצורה כזאת ואני מדבר איתו כמו חבר, או אני יכול לבוא לפשר את הכתף ולהגיד לחביבי, כן? כלומר, או הרבה פעמים יש אנשים שלא יודעים להביע רגשות במילים, אבל לבוא ולתת חיבוק זה נותן, זה מדבר הרבה יותר מאשר מילים. ולכן יש לנו התקשורת הבין אישית, זה גם שפת גוף. וגם מה זה שפת גוף? השפת גוף, אם היא לא הולמת את מה שנאמר, למעשה לא, לא. ראינו קודם שהלא מודע שלנו רואה תמונות, נכון? ולכן את מה שהוא רואה, את זה הוא מבין. כי למשל, אם אני הייתי בא פה והייתי אומר לכם ערב טוב, באתי לדבר איתכם על תקשורת בין אישית, ואני רוצה להגיד לכם שאחרי שאני אסיים פה יהיה לכם המון ביטחון אישי כמו שלי יש עכשיו, כן? הייתם מאמינים לי? ממש לא. כלומר, אין פה הלימה בין שפת הגוף למה שאנחנו אומרים. אלה צורות תקשורת נוספות מוכרות לכם, כן, זה דיברנו, זאת אומרת, אוקיי. ויש תקשורת בין אישית יעילה אפקטיבית, היא שפה בתוך שפה. כלומר, אני, לכן אמרתי שאני מבדיל בין תקשורת בין אישית לבין תקשורת בין אישית יעילה. כי כולנו מדברים עברית מן הסתם, כן? אבל להעביר את המסר בצורה שהצד השני יבין אותו, או לדאוג שאני מבין את המסר מהצד השני, זה בעצם דבר שמקדם אותי, וזה דבר שמאפשר לי להגיע לתוצאות. ויש לנו גם שפות בתוך שפות, זה נקרא שפה סקטוריאלית. כמו למשל, איזה שפה בתוך שפה מישהו יכול להציע לי? שפת? הגימל. איזה? ואני לא מדבר על שפות של עמים, אני מדבר, אגב, בכלל מה זה שפה? שפה זה סימנים ומילים מוסכמות וסימנים מוסכמים בין שני אנשים ומעלה. גם שני אנשים יכולים ליצור שפה משלהם. אז בצבא יש לנו את השפה הצבאית, את הקודים הצבאיים, מה שהרבה אזרחים לא יבינו. יש לנו שפת מחשבים, יש לנו שפת מתמטיקה, אל הרופאים יש את השפה שלהם, לעורכי הדין יש את השפה שלהם. האם זה ברור מה זה שפה סקטוריאלית? זאת אומרת שזה רק אנשים שעוסקים בתחום הזה, מעבר לעברית הם מבינים גם את המושגים, מה שמתאים לאותו התחום. לתקשר בשפה של מישהו אחר כדי שיבינו אותנו, זאת מיומנות. פשוט מיומנות. וברגע שאנחנו נדע לתקשר בשפה של מישהו אחר, אנחנו אפילו בתור ילדים למדנו על דוקטור דוליטל, כן? שהוא ידע לתקשר עם חיות. אז ככל שאנחנו נדע שפות נוספות, זרות,
אנחנו נדע לתקשר עם אנשים נוספים. ככל שאנחנו נהיה מיומנים בתקשורת סקטוריאלית כזאת או אחרת, אנחנו נוכל לתקשר עם אותם האנשים באותה שפה שלהם. כי ברגע שאני מדבר בעברית ומישהו מולי הוא בסינית, אנחנו, התקשורת שלנו אולי יחשוב משהו עם שפת הסימנים נגיע, אבל זה לא ממש תקשורת. כשאני אדבר פתאום סיני, הוא יגיד, וואו, אתה מדבר את השפה שלי, איזה יופי, ואז תקשורת תהיה הרבה יותר טובה, יותר טובה. ובכן, שימו לב, אנחנו מיד אחרי פסח, ולכן לקחתי משהו שלשאול אתכם האם ידעתם שכנגד ארבעה בנים בהגדה, יש עוד משהו שתכף אני אציע לכם מה יש מולם, אבל אני אשאל שאלה, למה הסדר הזה של חכם רשע תם בזה שאינו יודע לשאול? למה דווקא הסדר הזה? מישהו יכול להגיד לי? פה אגב יראו באילוסטרציה הזאת שמצאתי, מראים ילד קטן שהוא לא יודע לשאול, אבל זה לא בדיוק הנושא הזה. יש פשוט חכם, הוא חכם, אין פה מה להתבקח, נכון? למה רשע בא אחרי החכם ולא נניח תם או זה שאינו יודע לשאול, ורשע בסוף כי זה רשע? כי כי הוא גם חכם, 100%. כי הוא גם חכם, כל ראשי הפשע או כל מיני כאלה, קשה באמת לשים יד עליהם, כי הם חכמים, הם יודעים איך לעבוד מול המערכת ואיך להתחכם, או יש להם עורכי דין, או לא משנה מה, הם מכירים את המערכת, והם חכמים בעולם שלהם. לכן, זה שני. השלישי תם, איך אומרים, אין מה לעשות, זה מולד, ככה הוא. והכי גרוע זה זה שאינו יודע לשאול, פשוט יש לו שכל אבל לא יודע לשאול שאלות, ולכן הוא לא ילמד ולא לא יתקדם בחיים. אז יש גם ארבעה סגנונות תקשורת בין אישית, שאנחנו לא פעם לא מבינים שלמה אחד שמדבר כמוני בקול רם ויכול לעמוד מול קהל ולעשות תנועות גדולות ויכול לקדם פרויקטים ולחשוב על דברים, כן, כל פעם יצירתי או להיות בחברה ומקובל וכו', ומישהו אחר הוא מדבר ככה בשקט, ברכות ונעים כזה, ומה אנחנו אומרים? חנון, נכון? אנחנו קוראים לו חנון. לא, זה פשוט הוא ככה, זה סגנונות תקשורת שתכף נבין. ומישהו אחר לעומת זאת, אתם מדברים איתו, טוב תכלס, תכלס, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה? אין זמן לפרטים, חבל, אתם מנסים להסביר, תגיד, מה אתה רוצה? אין סבלנות בכלל לשמוע פרטים. או מישהו אחר, אז כמה, למה, מתי, הוא צריך המון מידע, מה שנקרא החופרים והחופרות, כן? אגב, יש שני סוגי החופרים, יש את מה שנקרא את החופר ואת התוכן, כן? או חופרת ותוכנת. תוכנת זה יותר גרוע, זה תוכנת המוח, חופרת זה עוד איך שהוא. אז, ויש עוד שלושה נוספים. עכשיו, מהם הסגנונות באמת העיקריים? יש מה שנקרא מקדם, משימתי, מנתח ותומך. כלומר, המקדם זה באמת, כשמו כן, הוא רוצה להתקדם קדימה, יש לו פרויקט, הוא רואה, בוא נלך על זה, בוא נלך. הלו, הלו, רגע, יש, עזוב אותי. עזוב אותי מפרטים, קדימה, לא, אבל איך אתה עושה את זה בדיוק? סמוך עליי, בסדר. זה, למה? כי הוא מקדם. המשימתי זה פרטים, וגם בדיוק הוא צריך לדעת, והוא בזמן והכל, ולכן אם אנחנו נדע, כמובן זה תחום אחר, יש הרצאה, אגב, זה טוב דווקא למפקדים לדעת את זה במיוחד, על נושא של סגנון התקשורת בין אישית, גם באמת אני מפרט הרבה יותר, איזה סגנון אנחנו, כלומר, להקים את עצמנו וגם להכיר את הסגנונות ממול, ואז מה זה נותן לנו בעצם? זה נותן לנו א', להבין שיש, כל אחד מאיתנו שונה מאחר, ולכן אם אני רוצה שיבינו אותי, אני צריך להשתדל להבין את הצד השני, ואם אני יודע איזה סגנון תקשורת יש לו, אז אני לא יכול לבוא בטענה, למה אתה כזה? למה אתה מדבר כל כך בשביל? לא שומעים לך, כן? או מישהו, למה אתה מדבר בכל רם? כן? כי זה מאיים עליו. כלומר, יש, בזוגיות אגב, ואחד הדברים של התאמות, זה איך באמת לבחון, יש סגנונות שהולכים ביחד, יש סגנונות שלא הולכים ביחד, יש סגנונות שמנוגדים, שמשלימים אחד לשני וכו', אבל זה לא רק בזוגיות. אז יש לנו את ה, כמו שאמרתי, מקדם, משימתי, מנתח ותומך. יש לנו עוד שלושה סגנונות,
וזה רק אני מזכיר, זה נוגע רק לשם אינפורמציה, זה ראייתי, שמיעתי ותחישתי. מה זה ראייתי? רואה בתמונות. אז אם אתם יכולים לשים לב, למשל מישהו, אתם מסבירים לו, כן, זה נראה לי בסדר. אני רואה שכך, זה אפילו בשפה היומיומית, אפשר מי שיש לו אוזן מיומנת, יכול לדעת אם רואה בתמונות, או נשמע לי בסדר, זה נשמע לי טוב, או יש לי הרגשה טובה שזה באמת משהו, זה מרגיש לי טוב וכולי, כלומר בתחושות. מלמדים אגב אנשי מחירות גם כן איך למכור ולדבר בשפה של הלקוחות כדי למכור להם את לפי התחושות שלהם. מאוד מאוד חשוב לדעת שאנחנו לא אחידים, שיש שוני בין אדם לאדם, ואם אנחנו נהיה מודעים לזה אז אנחנו גם נבין יותר ונתקשר יותר ונעביר את המסורים בצורה יותר טובה. אני אתן דוגמה, ושוב על רגל אחת בשעה אחת זה יותר מה שנקרא טעימות. אתם יודעים שהולכים לעשות חתונה או בר מצווה הזה, אז באים לאולם לעשות טעימות, כן? אז לא אוכלים את כל האוכל. מה, למשל, תקשורת יעילה, יש מה שנקרא הצטרפות והובלה. זה אני אתן לכם כלי כבר, כמה כלים שאני רוצה באמת שתצאו מפה. הכי גרוע זה כשאתם פוסלים את דברי האחר. הרי מה קורה? הרבה פעמים כשמישהו אומר לכם משהו, זאת בחייך, מה אתה יודע, כן? כאילו, אוי, זה לא נכון, מה פתאום, מאיפה לקחת את זה? מה, תשמע לי, תשמע לי, אני יודע. ברגע שאנחנו פוסלים את דברי האחר, למעשה, אנחנו סוגרים את השמיעה שלו, כי אנחנו פוגעים באדם עצמו. כלומר, כשאנחנו אומרים, מה אתה יודע, אתה לא יודע, לא נכון, קודם כל לא נכון. אז ברגע שאנחנו נדע להצטרף, כלומר, זה נכון, כן, מישהו אומר לכם משהו, גם אם אתם לא מסכימים, ואתם תגידו נכון, יחד עם זה, מה זה נקרא נכון, להגיד נכון כשאתם לא מסכימים? הרי זה מזויף, נכון? ובכן, כשאני אומר נכון, זה נכון, ככה אתה רואה את זה, ככה אתה מבין את זה. זה נכון לך. יחד עם זאת, אני שמעתי, או אני יודע, או אני קראתי, וכך אתם פותחים את השמיעה שלו ואת ההקשבה שלו. כלומר, כל אדם, תזכרו שכל אדם עושה או אומר בכל זמן נתון את הדבר שהוא חושב שזה נכון. הוא יכול אחר כך לדעת אם הוא עשה את זה נכון, או ידע נכון, או טעה או לא טעה, אבל באותו רגע הוא משוכנע שעושה את זה נכון. ולכן תזכרו, גם אם אתם חושבים שמישהו מולכם אומר משהו שנראה לכם לא נכון, תגידו נכון, או כן, אני מבין אותך. יחד עם זה, כלומר, אתם מוסיפים לו משהו, אתם פותחים לו את השמיעה. ותאמינו לי, תעשו את זה, תראו שזה עובד. אז, כי הרי יש את הפתגם שאומר כל הפוסל נכון, במומו פוסל. מה זה אומר? זה אומר שבעצם, אם אנחנו אומרים, אתה לא יודע כלום, אתה לא צודק, אתה טועה וכו' וכו', אם אני פסלתי אותך, למה שאתה תגיד שאני, זאת אומרת, למה שאתה תשמע לי, הרי גם אתה, מי אתה שתגיד לי אם אני צודק או לא צודק? ולכן אני רוצה להציע לכם משפט, שימו לב למשפט הבא, כנגד הכל הפוסל במומו פוסל. שימו לב, תקראו את זה טוב. כל המזהה גדולה, בגדולתו מזהה. כלומר, אם אנחנו נדע, כן, לתת לאדם האחר להעריך אותו, שגם אם הוא אמר משהו לא נכון או עשה משהו לא בדיוק, אנחנו ניתן לו את הקרדיט ואנחנו נגיד לו, חביבי, איך אומרים, אתה בדרך אבל אתה עוד לא שם, אתה יכול לעשות זה הרבה יותר טוב. כי ברגע שאנחנו במקום לפסול מישהו ניתן לו הוקרה, או נדאג לתת לו חיזוק, זה ייתן לו מוטיבציה. וזה, מה זה אומר? שאנחנו מספיק גדולים ומרגישים מספיק בטוחים כדי לתת למישהו גם את ההוקרה ולהגיד לו כמה שהוא בסדר, למרות שהוא אולי לא עשה את זה נכון ולמרות שהוא טעה, הוא עדיין יכול לעשות את זה בצורה הרבה יותר טובה. ויש לנו את המרקחי שפה. מה זה מרקחי שפה? כמו שיש מרקח שיער, מרקח בשר, מרקח כביסה, יש מרקחי שפה.
נכון שבצבא, כשמורידים פקודה זה פקודה, אבל בשפה הלא רשמית, גם בצבא, אם אנחנו נגיד, תהיה נחמד, תביא לי מהשקם בקבוק, כן? במקום, יאללה, נקניק, אם אתה כבר הולך בשביל סתבי גם בשבילי או משהו כזה, זה, אני בטוח שזה יעשה אפקט הרבה יותר טוב, ו... חם קצת הייתי אומר, נכון? שאלה, שאלה, מי חושב שהוא ביקורתי כלפי עצמו, מה שנקרא ביקורת עצמית? מי חושב? אוקיי, נניח את, כן, מה שמך? כן, את? כן, כן, מה שמך? יפה, שם יפה. תגידי לי, כשאת אומרת אני ביקורתית כלפי עצמי, כשאת עושה משהו שאת חושבת שפישלת משהו, אוקיי? איך זה מתבטא אצלך? כלומר, מה את אומרת לעצמך? איך זה מתבטא את התגובה? את כועסת על עצמך? כן? כן, כועסת על עצמך, והרבה פעמים אפילו אומרים, היי, זה טמבל, איך לא ראיתי את זה, כן? אגב, בערב פסח הייתה לי התחלקות כזאת נכבדה, שבמקום מוצאי החג לנסוע לחול, הגעתי ליחילוב עם ארבע צלעות שבורות. אז איזה טמבל הייתי ואיך לא ראיתי את המדרגה הזאת, כן? זה מה שנקרא ביקורת עצמית. וביקורת עצמית על מה היא עובדת? על הרגש. כלומר, על הרגש של להגיד כמה אנחנו לא בסדר. בואו ניקח את המילה ביקורת ונחליף אותה במילה בקרה עצמית. האם זה אותו דבר? אה? נכון שלא? בקרה על מה היא יושבת? על השכל. איך עשיתי את זה? מה לא עשיתי נכון? איך אני אעשה את זה פעם הבאה? ממה אני אזהר בפעם הבאה וכו'. כלומר, אני לא מכניס את הרגש, כי ברגע שאני הולך לרגש, איך נכשלתי, איזה כישלון אני, כמה שאני לא בסדר, או זה גם כלפי אחר. אם אנחנו נפגע במישהו אחר, איך אתה לא יוצלח, ותמיד אתה ככה וככה, תאמינו לי, תנו לאדם שאין בו ישמור עליו. מה זאת אומרת? אם אנחנו נגיד למישהו, שהוא, כמה שהוא לא בסדר, לא בסדר, לא בסדר, בסופו של דבר מה הוא אומר? טוב, אז אני לא בסדר, זה השם שלי, ככה אני. אבל אם אנחנו נגיד לו, אתה בסדר, אבל אתה יכול להיות עוד יותר טוב, וניתן לו מוטיבציה, אז הוא אומר, אוקיי, סומכים עליי, מצפים ממני ליותר, ולכן להשתמש בנושא של הוקרות. הוקרות זה תמיד עובד. לא עולה כסף, אבל שווה זהב. תנסו את זה, תראו. וביקורת לעומת בקרה. הבקרה היא על השכל והיא מביאה תוצאות, מכיוון ש... כאן השכל החושב, לעומת הרגש שהוא סוגר את השכל. והקשבה אמפתית, מה זה נקרא אכפתית? כן, אמפתית זה אכפתית. לא סתם, איך אומרים אלוהים ברא לנו שתי אוזניים ופה, נכון? הרבה פעמים כשמדברים אליכם, גם אני הייתי ככה בעבר, לכן אני אומר, כל מה שאני אומר פה אני לא סופרמן, אני פשוט עברתי תהליכים. עברתי תהליכים, והיום בעצם אני מיישם וחי ונושם את כל מה שאני למדתי, וכך אני יכול גם להעביר את זה לאנשים אחרים. ובכן, ההקשבה, ברגע שאנחנו מקשיבים לאחר, אנחנו יכולים לשמוע ולהבין מה הוא רוצה, ואז לענות בהתאם. אבל מה קורה הרבה פעמים? אין לנו סבלנות. כן, אני יודע מה אתה רוצה להגיד. מאיפה אתה יודע מה שאני רוצה להגיד? מה, אתה מיינד רידר, קורא מחשבות? זאת אומרת, הרבה פעמים גם עוד שימו לב, אתם מדברים למישהו, הוא שומע, הוא לא מפריע לכם. אבל אתם רואים בשפת גוף שהוא כבר, או היא, לא משנה, הוא רוצה לפרוק את מה שיש לו. כלומר, ההקשבה היא סגורה, אני רוצה להוציא החוצה. ברגע שתלמדו להקשיב, ותראו שההקשבה והתקשורת היא כמו הדוקרב של מתקות, כן? מה קורה? תקשורת בין אישית זה פעולה, כלומר אני אומר משפט או מסדרת משפטים, זה לא משנה, ואני מחכה לתגובה. אני שואל שאלה, אני מחכה לתגובה. הרבה פעמים אנחנו שואלים שאלה ואנחנו גם עונים את התשובה. אני שואל אותך למה עשית ככה, מה אתה רוצה להגיד שאתה רוצה ככה? מאיפה אתה יודע מה אתה רוצה להגיד? שואל, תשאל את השאלה, תחתוך, זהו. זה נקרא שאלה נקייה, תשובה נקייה, ככה תקשורת תהיה גם יותר טובה. כי מה קורה? שימו לב פה לנושא הזה של המתקות. ברגע שאני נותן את המכה עם הכדור,
הצד השני הוא עונה לי ואחר כך אני עונה לו, אבל מה קורה אם אני לא מחכה לתור שלי לענות? כלומר אני כבר, הוא עוד לפני שהכדור מגיע אליי, אני עושה ככה עם הכדור, כלומר המחשבה שלי רוצה לצאת החוצה ואני בכלל לא מקשיב, אין סיכוי שאני אפגע בכדור הזה. אני יכול לפגוע בכדור הזה רק כאשר הוא מגיע אליי ואני מוכן לו. כלומר, אותו דבר, ברגע שאני מקבל שאלה או תשובה, כל אחד בתורו, הדו שיח, זה נקרא דו שיח. ואני אשאל עוד שאלה, מה הסיבה שהרבה פעמים אנחנו לא משיגים את מה שאנחנו רוצים? מישהו יכול להגיד לי? כי אנחנו לא רוצים. כי אנחנו לא באמת יודעים להבהיר לעצמנו או לאחרים מה אנחנו רוצים. אני רוצה לנסוע לחופשה לחול. איזה יופי, נכון נחמד? לאן בדיוק? כן, לכמה זמן, באיזה תקציב. אגב, נתתי דוגמה בדרך לאבי באוטו, אמרתי, נניח בזוג שלי באה אליי ואומרת, חיים, אני חושבת שצריך להכניס קצת איזשהם שינויים או משהו חדש לזוגיות שלנו, קצת שלא נהיה בשגרה. מה אתה אומר? אני אומר, הלאה, צודקת. יופי, איזה יופי, שנינו הסכמנו, נכון? נכון שהסכמנו, איזה יפה? מה בדיוק יקרה מעכשיו והלאה? שום דבר אחר. למה? כי אמרנו, הסכמנו על זה, שאנחנו רוצים שינוי. אבל מה זה אומר? כלומר, אם אנחנו לא פורטים את זה לגורמים, ולא מציבים מטרה מדויקת, תחשבו על זה שצהל יעבוד בלי תוכנית. ואם התוכנית לא עובדת, אז יש תוכנית מגירה. כלומר, אנחנו בעצם פורטים את זה לגורמים. ולכן, כדי שלדעת מה אנחנו רוצים, אנחנו צריכים להגדיר את זה. זה מה שנקרא חזון. יש חזון החיים, איך אני רואה את עצמי בעוד שנה, בעוד שלוש, בעוד חמש. האם זה יקרה בדיוק? לא, אבל יש לי תוכנית לפחות. אוקיי? וכל תוכנית היא בסיס לשינוי. ובכן, ככל שנבהיר לעצמנו ולאחרים את מה, למה, מתי ואיך שאנחנו רוצים, ונוודא שהמסר שלנו הוא עבר ונקלט, כך נהיה יעילים יותר בהשגת מטרות. אם אנחנו נזרוק דברים סתם והצד השני לא מבין מה הכוונה, שלא נתפלא שהוא לא עשה את זה טוב. ולכן תזכרו, קחו אחריות גם על מה שאתם מעבירים מסרים וגם מה שאתם מקבלים מסרים. וכאן אני מקדיש לא פעם, אני גם מרצה בפורומים שונים בצהל ואני מרצה די הרבה, ובפורומים של מפקדים אני נותן משקל הרבה יותר גדול לנושא של הצלת סמכויות, כי יש, כמו שאתם רואים, צורות שונות. יש אחד שהוא פוקד, אחד שהוא דורש ואחד שמבקש. אני לא מתווכח או לא אומר איזה מהם הוא הנכון, כי בסופו של דבר כל אחד יודע, התוצאה הסופית זה מבחן התוצאה, האם אני מקבל את מה שאני מקבל בדרך הזאת או בדרך אחרת. מי שלא בטוח יכול לנסות פעם ככה או פעם ככה, זה מה שקרה להתגלח על סקני, כלומר לנסות את הצורות השונות, כי יש, שוב, בגלל שיש סגנונות תקשורת שונים, יש גם סוגים שונים של מפקדים או מנהלים, לא משנה, יש כאלה שאנחנו מה שנקרא מפחדים מהם כי הם קשוחים וכו' ומורידים פקודות בקשיחות, ואנחנו נעשה את הכל, למה? כי אנחנו פוחדים מהתוצאה או מעונש או משהו כזה. יש מפקדים או מנהלים, ושוב אני אומר, זה לא לאו דווקא בצבא, כן? זה עניין של אישיות. יש אנשים שאיך אומרים, אני אלך אחריו באש ובמים. למה? הוא לא רק מפקד, הוא גם חבר. ולכן, מה יותר אפקטיבי? אני לא אגיד לכם איזה יותר טוב ואיזה פחות טוב. שוב, מה מבחן התוצאה, וזה מי שבראש ובראשונה צריך לדעת, זה המפקד עצמו או המנהל עצמו. ויש יתרונות וחסרונות בכל צורה של, כן? כלומר, גם להוריד פקודות בקשיחות יש יתרונות וחסרונות, וגם הפוך, יש חסרונות ויתרונות, ויש סיכוי וסיכון בכל דבר, אבל זה שוב לנושא אחר. ולכן אני רוצה שתזכרו את המשפט הזה, ואנחנו פה כבר מתקרבים לסיום. למה? כי ה-GPS אומר שאנחנו צריכים לצאת בדרך. אז ה-GPS בעצם, התמונה מייצגת פה
את ה... איך עובדות המחשבות שלנו. עוד דבר, לפני שאני אגיד את המשפט הזה, הרבה אנשים, אני בטוח שהרבה, מה שנקרא, חסרי ביטחון אישי, למה? בגלל שהם אומרים, טוב, אני לא מספיק טוב, הנה הוא כזה ככה, ואני ככה. תזכרו דבר אחד, כמו שאמרנו, הלא מודע שלנו רואה תמונות. אנחנו כבר דיברנו על זה קודם, נכון? תזכרו שהמיינד שלנו, החלק החושב, הלא מודע שלנו, ברגע שאנחנו מציבים תמונה, מה שאנחנו מרגישים, מה שאנחנו חושבים על עצמנו, את זה אנחנו שמים במוח, את זה אנחנו מקרימים מחוסה, בדיוק מה השקף הזה. אני החלטתי שבשלב הזה אתם תראו את השקף הזה, ולכן שמתי אותו. וזה אותו דבר לגבי כל דבר אחר. אתם רוצים שיעריך אתכם, אתם רוצים להראות שאתם בסדר, תאמינו בעצמכם, תאמינו בעצמכם, ואתם לא פחות ולא יותר, אתם פשוט אחרים, כל אחד הוא אחר, והוא לא יותר חכם ממני, כי כל אחד יש לו יתרון איזשהו על מישהו אחר. אחד יותר, יש לו כוח, השני יש לו יותר שכל, השלישי יש לו יותר תעוזה, הרביעי יש לו ככה וככה. תאמין, זה לגבי גברים, נשים, זה לא משנה, זה אותו דבר. כן? ולכן מה שאנחנו נוסיף בראש שלנו, ותזכרו דבר אחד. לאן שהולכות המחשבות שלנו? לשם זורמות האנרגיות ושם נוצרות התוצאות. כלומר, אם אנחנו נחשוב חיובי, ואנחנו נציב לנו את התמונות, ואנחנו נדע להציב את היעדים שלנו, מה כן ולמה לא, לא מה אני לא רוצה להיות, מה אני רוצה להיות. לא מה אני לא רוצה לאכול, מה אני רוצה לאכול, אפרופו דיאטות או כל מיני דברים כאלה. כשאומרים דיאטה חושבים על אוכל, וכשאומרים מה לא לאכול, זה שגוי, מכיוון שאם אני אומר אל תאכלו שוקולד, מה אתם רואים? שוקולד, שוקולד. אז מה כן לאכול ואיך לאכול. כלומר, איך להשיג מטרות. תציבו מטרות, כי זה ה-GPS שלכם. ותזכרו, עם זה התחלתי ועם זה אני מסיים. עומד יפה בזמן, נכון? החיים שלנו בבסיסם, ופה כתבתי כבר בבסיס, הם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים ולסבך אותם. אבל כאן אני רוצה להוסיף, כן? שכמו שאנחנו אלופים ולסבך אותם, אנחנו בהחלט יכולים לפשט אותם. ותזכרו, זה, יש מילה באנגלית, נקראת כיס, נשיקה, נכון? אז תזכרו את המילה כיס עם S1 ונקודות, כלומר, keep it simple. תעשו את זה פשוט. בלי סיבוכים, בלי לחשוב למה ואיך ואיך יגיבו, כי כל זה, זה עושה לנו רעשים בראש. תהיו נקיים בשאלות, תהיו נקיים בתשובה, במה שאתם רוצים, ואל תעססו, לנסות דברים את האחרים, תשמחו על האינטליגנציה שלהם שהם יכולים לענות לכם. ולכן, רגע, עוד מילה אחת. שעה זה שעה. אז רוצים להיות מובנים, תזכרו שהאחריות להעברת מסרים זה עלינו. ואם לא הבינו אותי, ולא, זה סימן שלא הסברתי ברור. אם לא הבינו אותי, זה סימן שאני לא הסברתי נכון לאותו הבן אדם. ולא וידאתי שהמסר נקלט. ותסמכו על עצמכם, ולכן אם אתם רוצים להשים את היכולות שלכם, להשיג את המטרות שלכם, להגשים את החזון שלכם, רוצים ליהנות מהחיים שלכם, אני רוצה להגיד לכם תודה על ההשתתפות הפעילה שלכם.